Давайте. Проходите. Ну все, смотрите. דירת 4 חדרים במעלות משופצת עם נוף אינסופי נמכר. אז בואו נשאיר את משפחת דניאלוק לפרוק ארגזים וניקח את קטיה לבית הספר החדש שלה. כדי להחזיר צעירים וכדי להביא חדשים, אנחנו צריכים להתחיל מהחינוך, וזה הלימודים. אנחנו ערוכים לקלוט ילדים ומשפחות חדשות. מערכת החינוך שלנו היא דינמית, היא יודעת לעבוד עם אתגרים. קודם כל אני מאוד שמחה שאת ככה מצטרפת אלינו, אני בטוחה שיהיה לך טוב. אם לא, אנחנו פה בשביל לתת כל מה שצריך. יש לנו בתי ספר קטנים, הרבה מאוד כיתות הן גם כיתות קטנות, ומאפשרות לנו באמת ליצור תחושה של בית. כל בית ספר הוא בית עבור הילדים. הולכים פה וחושבים על הרבה מעבר, על איך אפשר לעשות, בעיקר בבית ספר. כל הזמן אנחנו חושבים איך אנחנו עושים את זה יותר טוב, איך משדרגים, איך מתחברים גם למאה ה-21 כמובן. אנחנו מכינים אותם לעתיד. אנחנו רוצים להתקדם לכיוון של עיר מתמטיקה. אני רוצה שברמה עולמית ידעו שבמדינת ישראל יש מעלות תרשיחא, שכאן אתם יכולים לעשות מחקרים למתמטיקה. כשאנחנו מדברים על חינוך מעולה, אנחנו מתכוונים לכל מקום בעיר. באור תרשיחא נפגוש את ג'וואד דקווה, שהוא לא רק מורה מצטיין, אלא גם תלמיד לשעבר בבית הספר. חיפשתי מקצוע שהוא עם שליחות חברתית, גאווה גדולה, לחזור לכפר שהגעתי ממנו, לבית ספר שלמדתי בו, ולתרום את חלקי. אנחנו גם כאופי במגזר הערבי גם אוהבים יותר לחיות ליד המשפחה, יותר קרוב, יותר מחובר, וגם חלקם נשארים פה ולא מוותרים על האיכות חיים שיש פה. אנחנו מאוד מחוברים לבתי הספר ולמערכת החינוך, ובעצם אנחנו נותנים את כל המענה על פני הרצף בנושא של החינוך הבלתי פורמלי, תרבות, פנאי. מבלים הרבה יותר. המתנ"סים, הספרייה העירונית, היכל התרבות, 2-3 בשבוע. הילדים שלי הם כבר הולכים פה לחוגים, בת שלי מתעסקת בהיפ-הופ, ובן שלי גילה עולם של התאבקות וקראטה. כשהחלטנו לעבור לצפון, גם חשבנו איפה יש קראטה, שאלנו את המאמן שלנו בבת ים. הוא אמר שאם יש, אז זה מעלות. אל תדאגו, גם אם אין לכם חגורה שחורה בקראטה, עדיין תמצאו המון אפשרויות תעסוקה במעלות תרשיחא. שגם כשעברנו אמרו לנו, למה אתם צריכים לעבור לצפון? אין שם עבודה. אין עבודה, אל תעברו. והוא תוך חודש מצא עבודה שהוא התחיל לעבוד בה, והעבודה שהוא היה ממש מרוצה בה. היום יש לנו פה 60 מפעלים תעשייתיים ואלפי עובדי תעשייה. אז הבסיס הכלכלי פה באזור הוא די משגשג ומוצלח. זה המוקד התעשייתי הכי חזק בכל הגליל. אם אתה תבין שכמה אנשים באים מנהריה לעבוד באזור תעשייה של מעלות ואזור תעשייה של תפן, והם מפסידים כל יום 2 נסיעה, אז עדיף כבר לגור במעלות, ליהנות מהנוף. כל מפעל, כל יזם שמביא איתו כל תעסוקה כזאת או אחרת, הוא נותן לתושבי העיר עוד מקומות עבודה. הוא נותן לנו את ההזדמנות להשאיר כאן את הילדים שלנו, ובטח להביא לכאן גם אוכלוסייה חזקה מבחוץ. וגם צריכים לזכור שגם תושבים שנכנסים לפה זכאים להנחות במס הכנסה בגלל אזור פיתוח. זה הרבה יותר קל, כאילו באת לצפון והצפון החזיר לך חזרה. אנחנו מאוד נהנים מהמקום, מהאזור ומהאווירה. ירוק, שקט, אנשים באמת חמים וחברותיים. חיים פה בכיף. אחלה עיר, אין עיר כזאת. לוקיישן ואנשים. Кто ищет себя в Израиле, приехать и посмотреть этот город. אתה חייב לבוא ולהתאהב במקום. לחיים מעלות. גילינו עיר עם איכות חיים מעולה, שפע אפשרויות תעסוקה, בילוי, פנאי, דירות חדשות במחירים אטרקטיביים, ואפילו הטבות מס משמעותיות. בקיצור, כל הסיבות לעלות למעלות תרשיחא. היינו בהרבה מקומות, עד שבסופו של דבר הגענו הביתה כמו שאומרים. בפרק הבא של כל הסיבות לעלות, נחזור אחורה בזמן ונכיר את מייסדי העיר, ואז נסתכל קדימה אל העתיד המבטיח של מעלות תרשיחא.